הציור בשבילי זה רשת כל לשכוח. ציור זה איזשהו מצב שאתה יכול לשקוע במשהו אחר. אתה יכול לשקוע בבעיות אחרות, בשאלות אחרות. ואתה לא חייב כל הזמן להיות ברגשות שלך ובהיסטוריה שלך ובכל מה שקרה. דרך אומנות אני רק יכולה להגיד על הקריטריון של היופי. אני אוהבת את היופי של הצבע, את היופי של הטבע, את היופי של העולם, והייתי רוצה להעביר את זה לאנשים אחרים, שגם הם ירגישו את היופי הזה. תראה, הזיכרון נשאר, הזיכרון הוא חי עד היום. אבל חוץ מזה, אני את כל הזוועות של המלחמה, אני השתדלתי להשכיח מעצמי. עשיתי הכל על מנת להשכיח את הזוועות. ויכול להיות שזה מה שעזר לי לשרוד. היום אביבה בלום וקס. אני נולדתי בתור ויקטוריה בלום בוורשה ב-1932. ההורים שלי נולדו בווילנה. אמא שלי הייתה בת בכורה במשפחה של בעלי תחנת רוח. למשפחה של אבא היה בית חרושת לממתקים. בכל אופן, הוריי הכירו בבית הספר. והם כבר נעשו זוג בבית הספר. כאשר הם סיימו את בית הספר, את אבי, המשפחה שלחה לבלגיה ללמוד בגנט הנדסת מכונות. ואימי, כעבור כמה זמן, החליטה שהיא רוצה להיות אחות. ולהיות אחות בזמנים האלה במשפחה יהודית זה היה משהו פסול לחלוטין. אבא שלה לא רצה לשמוע על כך. היא בכל אופן עליו הכל. החליטה שהיא רוצה ללמוד אחות, ואז ב-1923 הוקם הבית הספר לאחיות יהודיות, הראשון בוורשה, הראשון בפולין בכלל, והיא התקבלה למחזור הראשון של בית הספר. הם התחתנו ב-1930. הם התחתנו בחתונה אזרחית והקימו בית בוורשה. כמובן זה היה בית חילוני לחלוטין. עד כדי כך חילוני שאת אחי שנולד 4 שנים אחריי, הם בכלל לא מעלו אפילו. אנחנו לא חגגנו שום חג חוץ מאחד במאי. אחד במאי זה היה החג יחידי שאני זוכרת. וכל החגים היהודיים, אני בכלל לא הכרתי אותם אפילו. זאת אומרת, לא פסח, לא ראש השנה, שום דבר. וכמובן שהסבים שלי אף פעם לא ביקרו אצלנו בוורשה, כי זה היה בית לא כשר. אבל אותי היו שולחים כמעט כל קיץ לווילנה, לבלות עם המשפחות של הסבים. מאוד אהבתי אותם.
את הבילוי עם הסבים, חוץ מדבר אחד, כשהייתי אצל הסבתא, את האימא של אבי, הייתי צריכה לעבוד בבית החרושת ולטוף את הסוכריות ביערות. והריח של בית החרושת, התוצאה הייתה שאני בכלל שנאתי שוקולד וכל הממתקים. הוריי היו מאוד עסוקים. אמי כל הזמן בעצם הייתה עסוקה בבית ספר לחיות. היא הייתה שם סגנית מנהלת, והיא לא חשבה לחזור לווילנה בכלל. ואבי היה פעיל בבונד, בגלל שהוא לא יכול היה לעבוד בתור מהנדס יהודי. בפולניה לפני המלחמה, ליהודים היה אסור לעבוד במקצועות כאלה. אז הוא פשוט עבד בבונד, שזאת מפלגה סוציאליסטית, שבעצם דוגלת בכך שהיהודים יישארו במקום איפה שהם חיים, אבל ישמרו על איזושהי אוטונומיה תרבותית. זאת אומרת, בעיקר ישמרו על שפת היידיש. הוא הוציא שם עיתון, נתן כל מיני הרצאות, והיה עסוק מאוד בעבודה בבונד. אז אני חושבת שגם הוא, לא היה לו עניין לחזור לווילנה. הייתה לנו אומנת פולניה שגרה אצלנו. הייתה לנו דירה מאוד קטנה ברחוב מלנה 9. אז בכל אופן, מי שגידל אותנו, זאת הייתה אומנת, קראו לה גברת אלכסנדרובה. וכל פעם היא הייתה לוקחת אותנו לכנסייה, בגלל שהיא הלכה לכנסייה. אז הייתה לוקחת גם אותנו. ולכן בעצם אפשר להגיד שבזכותה אנחנו ניצלנו בזמן המלחמה, כי שנינו דיברנו פולנית מאוד טובה, מאוד שורשית, והכרנו את כל המנהגים של הכנסייה, ואפילו אולי גם הכרנו קצת תפילות. זה אחר כך עזר לנו מאוד. שלחו אותי לבית ספר יידיש. שנאתי את בית הספר. אני עד היום זוכרת את האומללות שלי מבית הספר. ממש לא אהבתי את בית הספר, ואני זוכרת את זה עד היום. בסוף כיתה א', שלחו אותי לווילנה, לכל החופש הגדול. אני הייתי אצל הסבים, וממש יום לפני פרוץ המלחמה, אחד הדודות החזירה אותי לוורשה, והמלחמה פרצה בראשון בספטמבר. כל החיים נעשו אחרים. היו הפצצות מאוד קשות על ורשה של הגרמנים, והבית שלנו
נשרף בדיוק בשבוע הראשון של המלחמה. זה היה בית מאוד גדול, בגובה של איזה 9 או 10 קומות, והפצצה נפלה על אחד האגפים של הבית הגדול הזה. זה היה בערב, רק אמי ואנחנו שנינו היינו בבית, כבר היינו בפיג'מות ואכלנו ארוחת ערב, ואז הייתה אזעקה, בקושי הצלחנו לרדת את כמה קומות האלה למטה, ואז נפלה הפצצה. ברחנו דרך הרחובות הבוערים והזכוכיות והכל. אני בסך הכל הייתי בת 7, ואחי היה בן 3. אמא החזיקה אותנו, את האחי היא החזיקה על הידיים, ולי היא נתנה יד, ואני רצתי יחד איתה. והבהלה הזאת והאש מכל הכיוונים, והזכוכיות ברחוב, והבריכה, הכל ביחד, זה משהו כל כך טראומטי, שאני זוכרת את זה עד היום. היו הרבה שנים שחלמתי את החלום הזה, ממש הוא לא עזב אותי בכלל. זה היה פחד שאי אפשר לתאר אפילו. זה היה נורא. ברחנו לאיזשהו בית, יכול להיות שהדודה שלי, אני לא זוכרת כבר מי, והיינו שם לילה אחד, ולמחרת אמי לקחה אותנו לבית הספר לחיות בצ'סט. לאמי, בתור סגנית מנהלת, היה שם חדר לרשותה, ואנחנו ישנו שם יחד איתה בתוך החדר הזה. כמובן, לאבי לקח כמה ימים לברר בכלל אם אנחנו בחיים ואיפה אנחנו נמצאים. לא היו אז טלפונים, אי אפשר היה להודיע שום דבר. היינו בבית הספר לאחיות בצ'סטה חצי שנה, עד שב-1940 הגרמנים העבירו את כל בית החולים ואת כל היהודים בכלל למתחם של הגטו. הלכנו בשיירה מאוד ארוכה, זאת אומרת, כל בית החולים עם החולים, עם הרופאים, עם האחיות, וגם אנחנו, ממש שיירה ארוכה, לתוך הגטו. פשוט לתוך הגטו. והגטו זה היה האזור של ורשה, שבדרך כלל מאוכלס ביהודים, אבל הם הוסיפו לשם עוד הרבה מאוד יהודים שגרו מחוץ לאזור הזה. אמי הצליחה להשיג בשביל בית הספר לחיות, בית מאוד יפה בתוך הגטו הקטן שעומד עד היום. לאמי היה שם חדר, ואנחנו גרנו יחד עם אמא באותו חדר. ואני זוכרת שרוב המשחקים שלנו זה היה בתוך החדר הזה, היה שם איזה ארון, מעל לארון, בתוך הארון, מסביב לארון. אבא שלי אף פעם לא גר איתנו בתוך בית הספר. הוא לא יכול היה בגלל שזה היה בית ספר. הוא ישן אצל כל מיני חברים בכל מיני דירות מזדמנות. ומהתחלה הוא גם היה במחתרת. ברגע שהתארגנה המחתרת, אז הוא היה מהתחלה במחתרת. הוא גם לא רצה לסכן אותנו. הוא היה בא, רק לפעמים היה בא, מגיע בלילות, היה מספר לנו את האיליאדה ואודיסיאה והמשכים. אני זוכרת שחיכינו שהוא יגיע וימשיך לספר את הסיפור.
החוצה אנחנו כמעט ולא יצאנו. יצאנו מדי פעם בית קורצ'ק, היה מאוד קרוב אלינו. אז לפעמים היינו הולכים לשם, שם היו כל מיני משחקים והצגות וכל מיני פעילויות, והיינו לפעמים הולכים לשם. כי בהתחלה היו עוד קצת חיי תרבות, חיי חברה, אבל אחר כך זה הכל נפסק. לגרמנים היו בתי חרושת כאלה, ואבא שלי היה בבית חרושת למברשות. והוא היה שם יחד עם קבוצה של בונדאים, שהם היו במחתרת, והם התכוננו כבר בעצם למרד. ב-42 כבר הייתי בת 10. אני זוכרת איזשהו פחד מתמשך. זאת אומרת, כל הזמן היה מצב של פחד. זה לא משהו, אירוע אחד שהפחיד. זה היה כל הזמן, כל הזמן, מכל דבר. זה מצב של פחד תמידי. אחר כך, יותר מאוחר, הגרמנים הוציאו את כולנו ולקחו אותנו למקום ריכוז ושלחו אותנו לאומשלגפלץ. אנחנו הגענו כבר לאומשלגפלץ, כל האחיות וגם אנחנו. ואז אמי הגיעה לאומשלגפלץ והצליחה לשכנע את הגרמנים שאת האחיות צריך לשחרר. והם שחררו את החיות, ואותנו, זאת אומרת אותי ואת אחי, הוציאו במין אמבולנס שהיה מוציא את המתים מהאומשלגפלץ. ואז העבירו את בית הספר לאחיות ואת הבית חולים, ובית הספר לאחיות קיבל דירה של איזה 5-6 חדרים, דירה גדולה, ועוד פעם אישור, זה היה נקרא שפסטרהיים, זאת אומרת בית לאחיות, לא בית ספר, אלא בית לאחיות. ובכל אופן, אמי שמה ריכזה 30 אחיות, והמשיכה שמה את הלימודים, זאת אומרת, בתוך הדירה הזאת,
הלימודים נמשכו, והאחיות המשיכו לעבוד בבית החולים, שהוא עבר לרחוב גיישה מאוד קרוב. מה שקרה, שיום אחד בינואר הגרמנים נכנסו לבית החולים ופשוט ירו בכולם. ירו בחולים, ירו בתינוקות, ירו באחיות, ברופאים. כל מי שהיה בבית החולים, הם עברו מחדר לחדר וירו בכולם. עכשיו, לאמי נודע לתוכנית הזאת קצת קודם, והיא מיד בבוקר באה לבית החולים והורידה למרתפים כמה חולים, כמה אחיות, את כל מי שירקח לה וגם אותנו, וככה ניצלנו. אחרי זה, זה כבר היה ברור גם לאבי וגם לאמי שאין שום טעם להישאר בגטו ולהמשיך עם הבית ספר וכל הדברים האלה. אבי שכנע את אמי שהיא תוציא אותנו מהגטו ושגם היא תצא. והיא, היו לה קשרים עם האחיות הפולניות וגם עם כל מיני אנשי המפלגה הסוציאליסטית הפולנית. ובעזרתם היא הצליחה קודם יוציא את אחי דרך חור בחומה, ואחר כך אני עברתי, היו יוצאות קבוצות של עובדים יהודיים לצד הארי בשביל לעבוד בכל מיני מקומות. ואני יצאתי מקבוצה כזאת של פועלים כביכול. אני זוכרת שהלבישו עליי, טוב זה היה ינואר, היה קר, אז הלבישו עליי המון בגדים, כל מה שהיה לי הלבישו עליי. ואני פשוט עברתי שם, אומנם הייתי קטנה, אבל הייתי כבר נראה מספיק גדולה בשביל להרשים את הגרמנים. בכל אופן אני עברתי ומישהו חיכה לי שם בצד השני ולקח אותי לאיזשהו מקום. בסוף אמי יצא. איך אמי יצא, אני לא יודעת. את אחי לקחו לבן אחותה של אורליה בורקובסקה, שהיא עזרה רבות ליהודים שברחו מהגטו. ועזרה גם לאמי וגם לאחותה של אמי. אז בכל אופן את אחי סידרה אצל בן של אחותה, והוא עבר שם את כל המלחמה. הם היו סוציאליסטים, והם החזיקו אותו בתור איזה בן דוד שבא לבקר אותם. והוא לא היה נימול, וזה היה מזלו. אז בהתחלה באמת
העביר אותי כל הזמן ממקום למקום. אני לא כל כך זוכרת את כל המקומות האלה, אני זוכרת רק שלילה אחד ישנתי באיזושהי גינה, כי אז היה קר ומתחת לשיח, זה מה זה אני זוכרת. אבל אחר כך באמת מצאו לי איזה מין מסתור אצל איזושהי משפחה, מאחורי ארון, וזה היה חדר קטן. היה לי אסור לגשת לחלון שלא יראו אותי, ואני כל היום ישבתי וקלטתי סלים כאלה מחבלים, וחוץ מזה גם קראתי הרבה ספרים, כי היו מביאים לי ספרים. הייתי חייבת להיות מאוד בשקט, לא לעשות שום רעש, שום קולות, לא לגשת לחלון. אני זוכרת את האשן, את האשן ואת הלהבות שראו אותם. אמנם היה לי אסור לגשת לחלון, אבל קצת איכשהו מהצד ראיתי, כי זה היה די קרוב לגטו, החדר הזה. ידעתי שהיהודים נלחמים, שיש מרד. אני חושבת שבעיקר דאגתי לאבא. לא ידעתי מה קורה איתו. כשנגמר המרד, אז היה כבר ברור שאין מה, צריך לברוח מהגטו. ואז קאז'יק ארגן את הבריחה הזאת דרך התעלות, ואבא שלי יחד עם כולם יצאו דרך התעלות, ושם בצד הארי חיכתה להם איזושהי מסעית שהם עלו עליה לאור היום, ונסו ליער קמפינובסקי, ואבי נסע שם יחד עם כולם. באיזשהו שלב ההנהגה של הפרטיזנים הפולנים, הם החליטו שהם רוצים את אבא להחזיר לוורשה, בשביל שהוא יעזור שם בארגון המחתרת הזאת בוורשה. והם החזירו אותו מהיער וסידרו לו איזשהו מחבו יחד עם בועת קמיד שהיא הייתה קשרית. והשומר של הבית הוא משהו הריח שמשהו קורה שם בדירה הזאת, הוא הודיע למשטרה הפולנית וגם לגרמנים, והם באו ודפקו בדלת, ואז אבא שלי אמר לבואטקה, את
לא אומרת להם שום דבר, את פולניה, את נראית כמו פולניה, יש לך ניירות פולניים. והוא קשר, היו שם סדינים בבית הזה, אז הוא קשר את הסדינים ורצה לברוח דרך החלון. אז אבא קשר את הסדינים והסדינים נקראו באמצע, ואז הוא נפל ונפצע, והגרמנים לקחו אותו לעלי ישוחה. בעצם אף אחד לא יצא חי משם. הם גם לקחו את וואטקה לעלי ישוחה, אבל את וואטקה הצליחו לשחרר, כי היא באמת נראתה כמו פולניה, והיא אמרה שהיא פולניה, והיו לה ניירות, אז את וואטקה הם שחררו, ואת אבא שלי הם הרגו. כשהייתי מוסתרת שם, מאחורי הארון, אצל המשפחה הפולנית הזאת, אז יום אחד הלכתי לפגש עם אמא באיזה פארק, וישבנו שם על הספסל, ואמא אז הקריאה לי מכתב שהיא קיבלה מאבא, מהגטו. וזה היה המכתב האחרון. ואחרי שהיא הקריאה לי אותו, אז היא קרא אותו לחתיכות קטנות בשביל להשמיד אותו. אני זוכרת את המקרה הזה, אני זוכרת את המכתב, אני כבר לא כל כך זוכרת מה היה כתוב שם. אני חושבת שאבא שם תיאר מה שקרה בזמן המרד, בזמן הקרבות. אז אחרי שלאימי נודע שאבא נהרג, אז היא התחילה לטפל באפשרות לצאת מוורשה. ואז גברת בורקובסקה מאוד עזרה לה, ומצאה איזושהי הודעה שמישהו בדרום פולין מחפש אחות שתטפל בשני תינוקות חולים. ובכל אופן גם לאימי כבר היו ניירות מזויפים. לאימי קראו זופיה קובלסקה, ולי קראו ויסואבה קובלסקה, והיא הייתה אלמנתו של איזה קצין פולני שנהרג במלחמה. בקיץ 1943 אני עזבתי יחד עם אמי את ורשה ונסענו ברכבת לאוסטרוביץ, ומשם מאוסטרוביץ לקחו אותנו לחווה שקוראים לה גז'גוז'וביצה. טוב, כמובן שבאתי לשם לא רק למציאות חדשה, אלא ממש איזה סוג של גן עדן. זה אי אפשר בכלל לתאר את זה, כי מגטו הצפוף והמסריח, מוורשה, מליאת השן והריסות, אני באה פתאום לכפר יערות ושדות וחיים שקטים ושלווים. זה פשוט היה, בעיניי זה היה משהו שאי אפשר לתאר. אני הרגשתי שם כמו בגן עדן. לא האמנתי שדבר כזה יכול להתקיים. ואני הייתי שם, זו הייתה חווה די גדולה, ואמי שם קיבלה חדר, אני הייתי יחד עם אמי באותו חדר, והיו שם עצים, הייתי מטפסת על עצים, והיו לי שם חברות בכפר, ואפילו הייתי הולכת שם ללמוד באיזשהו מקום, היו לימודים כמובן לא רשמיים, וכמובן הייתי הולכת לכנסייה, הייתה שם כנסייה קטנה, ואפילו איזה יום אחד אמרתי לאמי שאני חייבת להתוודות בפני הכומר שאני יהודייה, כי הרי זה חטא. אז טוב, איכשהו אמי הצליחה לשכנע אותי שאני לא אדבר עם הכומר על זה.
אני חושבת שאני בסך הכל האמנתי בזהות החדשה הזאת. הזדהיתי איתה. אני הרגשתי את עצמי, אני ויסלבה קובלסקה, זה השם שלי, ולא היו לי הרבה הרהורים אחרי זה. תראו, מהמסורת היהודית אני גם ככה לא ידעתי שום דבר. ככה שזה לא היה משהו שהייתי צריכה להשכיח מעצמי. היו חיים כל כך יפים, והסביבה כל כך יפה, ושקט, ובלי פחד, וחיים רגילים, וחברות, ובכלל זה היה עולם אחר. תחשבי רק שאני לפני זה, במשך 3 שנים או יותר, חייתי בפחד בלתי פוסק. היינו שם השנה, פעלו שם קבוצות פרטיזנים בהרים האלה מסביב. זאת אומרת, הייתה ארמיה לודובה והייתה ארמיה קריובה. ויום אחד בהיר באה קבוצת פרטיזנים של ארמיה לודובה, וקיבלו אותם כגיבורים ונתנו להם אוכל ונתנו להם לינה, טיפלו בהם מאוד יפה. ולמחרת הגיעה קבוצה של ארמיה קריובה, והם פשוט שרפו את החווה, הרגו את בעלת החווה ואיזו אורחת שהייתה אצלה, איזו בת דודה או מישהו כזה. ואז אמי, כשראתה מה קורה, תפסה את שני התינוקות האלה ואותי. ואנחנו ברחנו דרך היער, ברחנו לאוסטרוביץ, לתחנת הרכבת. ושם לקחנו רכבת לוורשה. אחרי שהמלחמה נגמרה ב-45, אמי קיבלה הצעה לנהל בית ילדים לילדים יהודיים, והיא קיבלה את העבודה, ואנחנו עברנו לשם. זאת אומרת, גם אני וגם אחי היינו שם בבית ילדים באוטפוץ. בית ילדים הזה, זה היה פשוט חזרה לילדות. זה אי אפשר לתאר את ההרגשה הזאת, כי כל הילדים שם, כולם עברו את המלחמה בפולניה. הבית ילדים פשוט נתן תנאים ממש נורמליים. זאת אומרת, היו שם גם לימודים, גם חיי חברה, גם חיי תרבות. עודדו את הילדים לכתוב את הזיכרונות שלהם. לא כולם כתבו. פשוט רצו להתחיל דף חדש. לא היה טיפול פסיכולוגי, אז בשנים האלה לא ידעו מה זה בכלל. אבל היה טיפול רפואי. למשל, היו כמה ילדים שעברו את המלחמה בתוך קבר או בתוך איזשהו מקום סגור ולא יכלו ללכת, והיו להם בעיות קשות מאוד ברגליים. הם לא יכלו ללכת. היו שם ילדות בבית הילדים שגדלו במנזר, ולהם היה ממש קשה. אבל לי, אני לא זוכרת שום קושי. ואני הרגשתי יהודיה, לא היו לי עם זה שום בעיות. היו הרבה לימודים,
זאת אומרת, לימדו אותנו בחופש הגדול, זה 45 בחופש, לימדו אותנו מתמטיקה והיסטוריה ופולנית ואנגלית, פשוט בשביל שאנחנו נוכל להיכנס לבית הספר. ובאמת בראשון בספטמבר 45 אנחנו נכנסנו לבית ספר פולני, הייתה שם אנטישמיות נוראית. פשוט גם מצד המורים, גם מצד הילדים. אנחנו היינו הולכים תמיד בקבוצה, אז הילדים היו זורקים עלינו אבנים, והמורים בכל הזדמנות היו אומרים כל מיני הערות כאלה על יהודים בכלל. אז אנחנו היינו חברים בינינו. זאת אומרת, החברויות היו בינינו, לא בבית הספר. עובדה שזה עד היום. עד היום, אחרי כל השנים האלה, אנחנו עדיין שומרים על קשר. ב-48 אמי קיבלה הצעה להקים מחדש בית ספר לחיות באותו בניין היסטורי ליד בית חולים צ'סטה. וכמובן זה מאוד קסם לה. אמי הייתה סוציאליסטית, היא הייתה בונדיסטית. היא רצתה לבנות את העתיד שלה בפולניה, היא לא רצתה לצאת לשום מקום. הדרכתי בקן השומר הצעיר בוורשה. התנועת השומר הצעיר התארגנה בפולניה אחרי המלחמה מחדש. באו גם שליחים מהארץ, ואני גם הדרכתי שם קבוצה של נערים. ובעצם אז גם בא בכלל הרעיון הזה שאני רוצה לעלות לארץ. כמובן אמא שלי התנגדה לגמרי לכל הרעיון, זה היה מאוד זר לה וגם לא רצתה שאני אעזוב את פולניה, אבל בכל אופן היא נתנה לי אישור לנסוע, כי כשאני עזבתי את פולניה ב-1950 אני הייתי בת 17 רק, זאת אומרת לא יכולתי לקבל אישור לנסוע בלי אישור של אמא. אבל בכל אופן היא נתנה לי את האישור, ואני נסעתי יחד עם קבוצה של הבוגרים, נסעתי לארץ. אז הגענו לקיבוץ אמיר, היינו שם גרעין די גדול, היינו גרעין של איזה 50 נערים ונערות, אז התחילו כל מיני רומנים, ואני אז התחתנתי עם בעלי, הייתי מאוד צעירה. כשהתחתנתי הייתי אולי בת 18, משהו כזה. ולא רק אני, גם כל החברות האחרות שלי, הרבה חברות אחרות שלי גם כן התחתנו. ואז הקיבוץ השומר הצעיר החליט שאנחנו הולכים לקיבוץ רבדים, זאת אומרת, אנחנו משלימים קיבוץ רבדים. אני כבר הייתי בהיריון, ואני באמת ילדתי את הבת שלי בגיל 19, מאוד מוקדם. הקליטה בקיבוץ רבדים הייתה די קשה. הסברס לא כל כך קיבלו אותנו בזרועות פתוחים, ובכלל לא רצו לשמוע שום דבר על תקופת המלחמה, אנחנו גם לא סיפרנו שום דבר, והייתה קליטה די קשה, נאמר כך.
אז אמי ואחי נשארו בפולין. דרך אגב, את אורליה בורקובסקה שעזרה לנו לשרוד בזמן השואה, היא לקחה אליה הביתה, ואורליה בורקובסקה, בתור אישה בודדת בלי משפחה, היא חיה עד יום מותה אצל אמי. ואחי, אחרי שאמי נפטרה ב-73, אז הוא היה מדען גרעין, הוא הרגיש שקצת מצרים את צעדיו, ובערך בשנות ה-80, מתישהו הוא ניצל איזושהי הזדמנות ששלחו אותו לשנת שבתון ונשאר בארצות הברית. והמשפחה שלו, זאת אומרת אשתו ושתי ילדות, הצטרפו אליו. אני תמיד אהבתי לצייר, אז אישרו לי לימודי ציור. עבדתי בלול, ואחרי עבודה הייתי נוסעת לאיזשהו מורה, שוורצמן בתל אביב. אחרי הצהריים הייתי מציירת שם, והתחלתי ללמוד בבית ספר אבני אצל שטרייכמן, וככה לאט לאט נסעתי ציירת. הציור בשבילי זה רשת כל לשכוח. זאת אומרת, אני בתוך הצבע, בתוך הקו, בתוך התמונה שלפניי, אני חושבת רק על זה. לא על העבר, לא על ההווה, לא על הבעיות, על שום דבר אחר לא. אני חושבת שהדבר הכי חשוב זה להתייחס אל בן אדם כבן אדם, לא משום חשבונות אחרים, אלא כבן אדם, כיצור חי שיש לו זכות לחיות.